אותי למוות ישבתי על כיסא חשמל נפרדתי מהפרייבט ויכולתי לפחות להחליף את הכיסאות כי אומרים בדרך כלל משנה מקום משנה מזל היי אוי אני שואל היי אוי אתם עונים היי אוי האם זה פר היי אוי הם לא יודעים אח שלי אסף בולים לכן עבד בדואר היה מחלק את המכתבים קיבל אפילו תואר יום אחד פקח הבחין שאסף גם מכתבים והג'וב ביד פותר כי יש סוף בכל דבר היי אוי אני שואל היי אוי אתם עונים היי אוי האם זה פר היי אוי הם לא יודעים היה לי דוד כזה בטלן שהתעצל לנוח היה הולך לנמלה חוזר בלי מצב רוח הוא היה פחות טיפש אז ודאי ידע שיש גם תוספת לפתגם ראה דרכי אבך אחר היי אוי אני שואל היי אוי אתם עונים היי אוי האם זה פר היי אוי והם לא יודעים סוף סוף לים תוך שניות הוא נעלם שניים קפצו אליו מיד טוב האם השניים מן האחד היי אוי